מה יקרה כאשר אדם חי במושב, ובמושב הזה יש חנות מקולת אחת, וכדי לקנות, כדי לפתוח חנות מקולת אתה צריך לקבל אישור מהמועצה האזורית, וכדי לקבל אישור מהמועצה האזורית אתה צריך לקבל מכרז, יש מכרז מי רוצה להפעיל פה חנות מקולת. ואתה חשקה נפשך במקולת הזאת, אבל יש פה בן אדם שהוא נמצא פה כבר 50 שנה, הוא כל פעם הולך למכרז וכל פעם הוא היחיד שמכריז וזהו. והשאלה נשאלת, האם אתה יכול להציע הצעה אחרי שהבן אדם הזה יגמור את נגיד את העשר שנים שלו, כל עשר שנים זה מתחדש, אז הוא צריך עוד פעם מכרז ועוד פעם בעיתונות ועוד פעם מודיעים ועוד פעם בידיון וכולו וכולו, האם אני יכול לבוא ולהציע זה או שלא? אבל אין פה השגת גבול, מכרז, הרב דיבר פה להלכות הנאה שם, שאם אתה לוקח לו פוגע ביותר מ-50% ב... לא, אבל זה אם הוא לא... טוב, אותו דבר, הוא אמור. לא פוגע לו בפרנסה, שזה לא... פוגע לו בפרנסה יותר מ-50%. אני רק רציתי להגיד את מה שהוא אמר. יש מחלוקת בנושא הזה בין גדולי האחרונים. המבית אומר פטור, זה הסברה שלך. מכרז, תעזוב אותי וזהו. ויש רדווז ועוד שטוענים שיש גם בזה השגת גבול. אה? ספק דברייתא, לא, אבל הבעיה היא שקשה יהיה מאוד לקבל את זה, מכיוון לקבל את הדעה המחמירה. אני שומע. משום שהיום הכל בנוי, אתה נכנסת מלכתחילה על דעת זה. עכשיו, מאיפה אני לוקח את זה? מי לימד אותי את הרעיון הזה? המונקצ'ר, המנחס אלוזור לימד אותי את זה. למה? כי פעם היה מה שנקרא תקנת, לא יודע אם זה היה ארבע ארצות או אחרות, שהם עשו כלל, שהכלל הוא שאתה צריך, אם אתה, יש לך למשל עובד גוי אצלך, אם אתה רוצה, אם מישהו אחר רוצה להשיג את העובד שלך, או שאתה רוצה לפתוח, גוי הזכיר מקום, חנות ליהודי. גוי הזכיר חנות ליהודי, היהודי מוכר שם. אתה רוצה לזכור מהגוי את החנות הזאת. אין מצב. סוך על הגעת בזה, זו תקנה. הגוי הזה יחנק עם הזה החנות הזאת יישאר. הוא לא יצליח למצוא אף יהודי כדי שהוא לא יעלה את המחירים, כדי שהוא לא יעיף את זה. עשו תקנה כזאת של לסגור את העניינים. זה היה תקנה. עכשיו, הגויים באו בטענות שהם לא יכולים ככה לחיות. אז אמרו להם, יש תקנה. אז הם יצרו קומבינה, הם שאלו שאילתה, שאל את הרבנים, האם אפשר שכשהאדם יהודי נכנס, אני מלכתחילה מחתים אותו שאין לו את הזכות הזאת. זאת אומרת שאני לא הזכרתי לו, זה רק, אני מוציא את זה כל שנה עוד פעם למכרז. זאת אומרת, אם עשית איתו תנאי, כל תנאי שבממון קיים, אז הוא אומר שזה תופס. אני חורה, כל המכרזים היום בנויים על אותו סטייל. אין מונופול אמיתי לבן אדם, אז קשה יהיה מאוד להגיד שהדבר הזה הוא אסור, למעשה מותר.